אני מבקש להודות גם לשימון, גם לשני הדוברים האחרים. אני רוצה לסיים את המושב הזה בסיפור בן דקה על אנקדוטה לא מוכרת, שאיכשהו תחבר אולי בין הדברים של שלמה לבין הדברים של שימון. בין הודעתו של סדאת שהוא מוכן לבוא לכנסת בירושלים, לבין הגעתו ודחיתתו בנתב"ג, משאותם כמה ימים, קרו שני דברים, האחד אמיתי ואחד מדומה. הדבר האמיתי קרה שמיד אחר שסדאת הודיע שהוא מוכן לבוא לירושלים, שר החוץ שלו דאז, אסמאעיל פאמי, התפטר. וזה יצר אילוץ לא פשוט על סדאת, אבל הוא לא הסתיר את זה, הדבר קיבל פומבי, ואף על פי כן התמודד עם כך והגיע, החליט לצאת לירושלים. ואז קרה דבר שני, מדומה. שר הגנה המצרי דאז, גם אסי, נעלם לנו בחומר המודיעיני. יומיים לא ידענו איפה הוא נמצא, והיה לנו חשש כבד שגם אסי התפטר. ואם גם אסי וגם פאמי התפטרו, פירוש הדבר שלכן שסדאת לא יכול להגיע לירושלים. ובמשך יומיים, נדמה לי שהמשימה החשובה ביותר של קהילת המודיעין הישראלית הייתה איפה גם אסי. חיפשנו את גם אסי בחומר, גם הגלוי וגם החסוי. אחרי יומיים גם אסי נמצא. הסתבר שהכל בסדר, הוא לא התפטר, הוא יצא לאיזה תרגיל במדבר המערבי, וחזר חזרה למקומו, וגם אסי נמצא, ואז סדאת הגיע לירושלים. אנחנו נצא להפסקה של 20 דקות.